שלום, קוראים לי אתי קסטרו. קרמי שמרון. פזי דרמן. יסמין סוויסה. הנה המעטל. לא יכול לקרות מצב שלא תראה. אלה חמש החמסות, פרויקט הדגל של חברת NMC, נוסחה מחושבת מאוד של סקס אפיל, אינטוזים, והכל בתבלון מזרחי לייט. היו בערך 400 בנות, ומתוך ה-400 בעצם היינו עברנו כמה וכמה שלבים. זה יוצא בדיוק על התנננה. עמדנו בשורות. חילקנו לשלשות, חמישיות, הסתדרנו בכל מיני טורים ושורות וזה, ו... ובסוף אמרו, את עדיין. זה יוצא על התנננננה, נו יאללה. אנחנו עובדות בערך 5 פעמים בשבוע, זאת אומרת, יש לנו אימוני כושר, חזרות שירה, חזרות כוריאוגרפיה. אתה חייב למות עליי. אתמול, אחרי 1.5 שנים של עבודה קשה, החליטו אנשי חברת התקליטים שהבנות בשלות לחשיפה. רגע לפני שהן יוצאות לפלשים, למיקרופונים ולדידי הררי, הבנות מקבלות הדרוך מהבמאי והכוריאוגרף שלהן. שמחת חיים. וליהנות. פשוט. יא יא יא. פיור פאן. אמיר פיי גוטמן יודע על מה הוא מדבר, הוא היה בדיוק בסיטואציה הזאת לפני 7 שנים, ועכשיו גויס לפרויקט הזה כדי להנחיל לבנות את הצעדים שעשו את הייפיי. ואם עכשיו או אחר כך, אני הכי אוהב אותך. יש משמעת אצלו? הוא בטח טוב? לא, לא פתאום. מה הייתה? מה הייתה במקום? עכשיו הוא עושה את המקנץ שלו. למרות שאני קורא אותם בזה. הוא בא לנו טוב, ישר בטר. אתה חייב למות עליי. קצת יותר קשה להם, גם ברמה הפיזית דרך אגב, מה שהיה לנו. למרות שהריקודים פה הם הרבה פחות, אתה יודע, כל הקפיצות האלה לרצפה שגם אני היום כבר לא מסוגל לבצע בפרוע. המדריך הרוחני פיי גוטמן אמנם למד על בשרו מה זה להיות חלק מלהקת בנים, אבל שום דבר לא הכין אותו ללהקת בנות. אני רק רוצה לומר דבר אחד, וזה באמת בחזקת תגלית, שבנות זה הרבה יותר נורא מבנים. מאיזה פעימה? לא כדאי לך שאני אתחיל לפרט, אבל אני חייב לומר לחבריי ב-i5, אנחנו היינו פשוט מלאכים בשמי תל אביב, זה פשוט לא יאמן.